ואז מה קורה חברים? כאן לביא המצחיק בעוד סרטון ברובלוקס שלנו. והיום אני עומד לשחק בשלב של מיצי החתולה. והיום אנחנו עומדים לנסות לעבור את כל השלבים. אני אפילו לא מכיר את השלב האחרון. אני אגיד לכם עד איזה שלב לא הצלחתי לעבור ובסוף עברתי. ואנחנו אנחנו לא נספיק בגלל שיש לי בית ספר במשימת פיג'מות. אולי אתם קצת מקנאים. יאללה יאללה הלאה מלכלה. אוקיי, אני מתחבא בתוך התיבה. אף אחד לא עובר, לא משנה. אוי אני קצת משתעל, אז אם אתם שומעים אותי עושה את זה יותר מדי, אז לא להתפנק. תודה. טוב, זה חתיכת שלב קל. מי לא היה מצליח אותו בפעם הראשונה? לא להגיד אני כבר יודע. אוקיי, פשוט חתיכת מעפר שלב של קיד. אוקיי, היא עומדת לטרוף אותי, אבל אני קודם לוחץ על הלחצן הזה. יופי. מי שהבין אותו, שיגיד לא. מי שיגיד לא. אבל הוא לא אומר לא. אוקיי, איפה קיט? לא, היא לא פה, היא רק נכנסה אליי. בוא אליי פרפלק מן. שבת לי לקפי. שבת לנו אכל, תפקל. אוקיי. מקסימום זה לא פתוח. צריך לאכול המבורגר. רגע, אני כמה שכתוב באנגלית. לאכול המבורגר בבקשה, למרות שאני עדיין לא רואה את זה. או יופי, היא הגיעה לפה. קבלו איך אני בורח ממנה בקלי קלוטס. למרות שזה שלב קל. זה שלב קלוטס. קבלו. רואים, אני כולה הולך. או מגיע לבולט, וקיט לא הולך. וקיט לא באה אליי. הנה רואים? היא רק למטה. אבל אם אני נופל, זה מאמא מיה בסבתא חיה. אמרתי לכם שאני משתעל. אז לא להגיד פלמפץ אם אני נופל, אבל להגיד חביתה בפיתה אם אני נופל. סבבה? לא פקסה. סבבה? לא פקסה. סבבה? לא פקסה. טוב, אני כבר הבנתי את עצמי, אבל לא הבנתי אתכם. אימא'לה. בואי, עכשיו יבוא הרגש גדול, סתם עברתי את השלב הזה. זה השלב בטח של השירותים עם ג'סי, והיו עוד כמה רובוטים. להם אני קורא רובוטים, ולזה באמצע אני קורא סבא שמן. למרות שאני אפילו לא מכיר את כל הסדרות האלה, חוץ ממך, שמנדריק. אתה נו, מי? קווה דלה אובה, לא. אם אתה בעדו. זאתי שאומרת אמה, אוקיי? אתה מסוניק. אם אני לא טועה, אתה דומה לו. אתה דומה לנגץ? איך קוראים לו? נגץ? אני זוכר שאם אני לא טועה, אז נגץ. יאללה, לחפור באדמה. אוי, כבר גמרתי. אני מתחבא מאוד שיחים. בטח עכשיו צ'רלי תבוא אליי. הנה לקחתי ברק נהדר. אוי, הנה צ'רלי והנה מלודי. אימא'לה, איך ידעתי שצ'רלי תבוא אליי. למה את עומדת ולא זזה? אני יכול פשוט לברוח כי אני דמות מרובלוקס, אני לא דמות מברול סטארס. אוי, זה פשוט חתיכת שלב קל. אני מבטיח לכם שבפעם השנייה אני עובר את זה. מבטיח, אני לא אבטיח. מבטיח, אני לא שטיח. מבטיח אין להיות כרוז. אופיר, זה היה פשוט חתיכת יופי, איזה מזל. אוקיי, יאללה בוא נקפוץ. עכשיו הייתי בטוח שבאחד צריך לקפוץ. לא, מה חשבתי בשני? לא צריך לקפוץ. אוקיי, באחד לא צריך לקפוץ. בשני צריך לקפוץ אוי, למה לא התארחתי על האבן? יאללה. נף!
לא. זה פשוט באף הדברים האלה. באף. יו, טוב, באחד לא צריך לקפוץ. בשני, למה? אני קפצתי, זה לא מוביל כלום חוץ מקומקום. לא. אם זה היה עדיין נשאר ככה, לא. למה אני מדבר? פשוט לשתוק כולם. השתיקות שלי לא עובדות.